שתולל? איך זה מזל שיש אותה? נעשה איזה נס קפה לבוא יום. תגידי מי? זה, מה שאתם שומעים ברקע זה לא דודי, זה דודי מדבר איתי עם הדיבורית מהמילואים. נבקש, תעשה אפס ותחי, אורי, בסוף אתה תקבל מכה ויקב לך אבא. מה, פה נס קפה? יש. איפה? שתינו. שתינו. אני ואורי שתינו. מה, מביאים רק 2? תקשר, תעשה, הנה, תקשר, תעשה אפס, תקשר. בקש. יביאו, נו, תקשר, נו. 0? נדפוק לשכנים שלו, נמשכה ואנחנו השכנים, אנחנו יכולים לקבל נס קפה. הלו? הוא במילואים. הוא מחייג מהמילואים. שלום, תביא לנו נס קפה לאוגדה 677. נו, 0 לא עונים. יענו, מה זה לא עונים? איזה ספורטאי. יאללה. החברה תראה רק קוביות. חיים של אבא. חיים של בנק. יאללה, אני מסיים, בסדר? אורי, בסוף אתה תקבל מכה ויקם לך, די חיים שלי, טוב?